סימן טוב צדיק חס, סעיף יוטס. שוחט בהימו וחיו. חיו חייבת בכיסוי אדם, ובהימה פטורה מכיסוי אדם. כתוב בשולחן ערוך, שוחט בהימו וחיו ונסערב דומום, נתערב יחד אדם של החיו עם אדם של הבהימו, אם יוכוי לחסוי סוי בדקירו אחס, שאין צורך לארבויס באפר בשביל דמה בהימו יחסנו, ואם לאו, אם הוא צריך להרבות בכיסוי בשביל התערויבס של דמה בהימו, הדין הוא שלא יחסנו. למה? מבואר מתוך דברי המשנה ברורה, משום שאסור לטרוח בכיסוי בשביל הבהימו, כי זה שלא יהיה לצורך. נקרא את המשנה ברורה סעיף קוטן קוף א', שוחד בהימו וחיו, והוא הדין כבי וחיו. כבי גם הוא מסוג הבהימות שאולי הם פטורים מכיסוי, כי כבי זה סופק חיו, סופק בהימו. ונסערב דומום, ואויו דם החיו מרובים עד כדי שאם אויו דם בהימו מים, היה ניכר אדמומית דם החיה, בזה בכל חייב בכיסוי. לא בכל אופן שהתערבו דם של חיו ודם של בהימו יחד, הדין הוא שאותו דם חייב בכיסוי. רק באופן כזה שיש שם כמות מספיק מדם החיו, שאם דם הבהימו היה מים, דם החיו היה ניכר במים. בדקירו אחס, מה כתוב בשולחן ערוך, אם יוכוי לחסוי סוי בדקירו אחס, שאין צורך לארבויס בשביל דם הבהימו יחסנו. אומר המשנה ברורה, בדקירו אחס לאו דווקא, והכוונה שאין צריך להרבות בטלטול אפר בשביל דמי הבהימו שנתווספו וכדי בסיים. כלומר, לא הכוונה שצריך דווקא לחסות בדקיר או אחס, אלא הכוונה שהוא לא צריך להרבות בשביל דם הבהימו. ויתר ספקות נקוב דלת יחסנו, והוא הדין אם היה לו דקר נעוץ מבעוד יום באופור תיכויח, נמי שורי בדקיר או אחס, דולוי תורך תפי בשביל הבהימו. כלומר, לא רק מה שהשולחן ערוך כותב ויש לו אופור מוכון או איפר קירו, אלא הוא הדין אם יש לו דקר נעוץ מבעוד יום באופור תיכויח, כמו שכתוב לעיל בסעיף י' ד', גם הדין הוא שמותר לחסות באופן כזה שהוא לא תורח תפי בשביל הבהימו. ודא אויד דלפי מה שנסבר לעיל בסעיף תסבוב, דבדיעבד עם שוחט ואין לו אופור מוכון מוטו לחסוס אף באיפר שאין מוכון, הוא הדין בניוננו נמי דין האוכי, דמותר, מותר בדיעבד לחסות באיפר שהוא לא מוכן, דאולוי תורך תפי בשביל הבהימו. ולא יתיקה מחבר אופור מוכון, מה שכתוב במחבר אופור מוכון, אלא משום סייפה, דים אינו יוכוי לחסוי סוי בדקירו האחס, אם הוא צריך לתרוח בשביל תויספס אדומים שיש כאן משום הבהימו, אז אפילו באופור מוכון לא יחסנו. אבל אם הוא לא צריך לתרוח בשביל הבהימו, אז גם אם אין אופור מוכון, וכל שכן אם יש דקר נעוץ, גם הדין הוא שמותר. לא יחסנו דתורח בשביל בהימו, והסכימו האחרונים דאפילו דקירו אחס או יונויטל בשביל דמי החיו נמי אוסור. דקייבון דמאורה בדם בהימו, אם כן אפשר דבמוקוים שמחס את דם בהימו מרובים כל כך, עד כדי שדם החיו לא יוניקר עם דם הבהימו או יומיים, ופוטו רויסו עמוקו עם מלחסויס, ואם כן תורך בשביל דם הבהימו, שאינו יחייב בכיסוי ואוסור. כלומר, חוששים שם הדם החיו יתבטל בדם הבהימו לגמרי, ואז אין כאן מצווה כיסוי. אז לכאורה מה שאני מבין שהאחרונים האלה חולקים על דברי השולחן ערוך, שאפילו בדקיר או אחס גם אסור, לפי השולחן ערוך אם הוא לא צריך לתרוח בשביל הבהימה מותר, אבל לפי האחרונים האלה אסור גם כאשר הוא לא צריך לתרוח בשביל הבהימה. וכוסבו האחרונים דים שוחד באמצע החוצר מותר לחסויס ואופור מוכון, אפילו בקמות קירויס, כדי שלא יסלח לחוקי לו, וכדי להיל בהגוי, כדי להיל בהגוי בסעיף יודחס, שאדם בחוצר זה נידון כגרף של רי, והדין הוא שמותר לחסות את זה, כי אין בזה משום כיסוי, אלא כדי שלא יסלח לחוב גודו, אז גם דם באימו מותר.
ויתר סיב חוף שוחד ציפור מערב יום טב, ולא יקיסו דומוי, לא יחסנו ביום טב. אומר המשנה ברורה, שוחד ציפור מערב יום טב לא יחסנו, ואפילו יש לו אפר מוכן נמי לא ישור אלי למטרח, כיוון דאויו אפשר לו מערב יום טב. מכיוון שהיה אפשר לו מערב יום טב, הדינו שאסור לעשות את זה ביום טב עצמו. ומימנה משמחה סיום טב לאיר כאן, דאפילו לא ימחס אלי שורי הבוסו באכילה, וים תינד לו ערב, ומי ירשום או ניקר יחסנו, ויש לכפות עליו כלי לשומרו כדי שיחסנו. ויתר סימן טוב צדיק טס סעיף א', אין מרגילין ביום טב. כיצד הוא מרגיל? זה המויצי כל בוסו מרגל אחד, כדי שיויצי כל האויר שולם, ולא יקרא, מפני שתוירח באפשת זה תוירח גודויל, ואין בו יצוירח למויד. במקום להפשיט את האור מהבהמה, היה אופן להוציא את כל הבשר של הבהמה מהאור דרך הרגל. אז על זה אומר השולחן ערוך, שאסור לעשות את זה ביום טב. למה? מפני שתוירח באפשת זה תוירח גודויל, ואין בו יצוירח למויד. נקרא את המשנה ברורה סעיף קטן א', מרגל אחד תוירח גודל. משמע מלושן זה, די מפשיט דרך האור, די מפשיט האור דרך שתי הרגליים, דהיינו שחותך מרגל האחד עד השני בין שתי הרגליים האחרונים, ועל ידי זה מפשיט האור שלם, דשורי, דלאף תירחו רבוי כל כך. ויש מחמירים בכל גבנה שלא להפשיט האור שלם, דה קולפוני מותירחי יסיירה, שלא ילצוירך יום טב. כלומר, יש כאן מחלקס, האם מותר להפשיט את האור שלם או לא. האם כל האיסור שהשולחן ערוך מדבר עליו זה רק שהוא מוציא את הבשר דרך האור של רגל אחת, או אפילו גם כאשר הוא מפשיט את כל הבהמה, את כל האור שלם. ויתר סעיף בייס אוסור למלוי גדי אלו אם כן מולגוי לאכוי לאויר. אומר המשנה ברורה, מה זה נקרא אוסור למלוי גדי? אומר המשנה ברורה, דהיינו לתנו ברותחין לאחר המליחה כדי להעביר השיער, אלא אם כן מולגו לאכול האור, דמתוך שאורו רך יש שאוכלים אותו ביחד עם הבשר, ואבל לצורך או יחל נפש, וכמו שמותר למלוג הראש והרגליים, והרבה פויסקים חולקים בו זה, דלא התירו למלוג רק הראש והרגליים דנהיגה בכך, אבל מליג אסכול הגוף אינו אלא למפונקים ביותר, ואינו צורך כל נפש, וגם נראה יותר כמעשה חול. ונוחוין להחמיר לכתחילה, כוסבו הפויסקים דבאוף דלא ישייך אפשת לכולי אלמה מותר למלוג ולהבהב כל הגוף.